מוריי ורבותיי, הילולה של גדול הדור, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. רק להזכיר את השם הרב עובדיה יוסף, כבר יש לנו ברכה והצלחה וישועה. על אחת כמה וכמה מי שלומד בספרים שלו, יש לו ספרים הליכות עולם, יביע עומר, חזון עובדיה, איך הוא לקח את ההלכה, את הבית יוסף, את הגמרא, לקח את הכל, הוריד את זה לעם הזה, הוריד את הכל בפשטות כדי שכל אחד יוכל לדעת את ההלכות, מה מותר, מה אסור, ממש לשון נקייה, לשון זקה, עם סיפורים, משלים. באמת הרב עובדיה זה חד בדרה, זה אחד בדור. הרב עובדיה קודש קודשים, מי שרואה בספרים שלו רואה את הגאונות שלו, אף על פי שהוא לא מראה הרבה את הבקיאות שלו בקבלה, אבל גם כן הוא היה מקובל גדול. אבל יש מעשה שראיתי אותו באחד מהספרים, וזה מעשה שבאמת עשה לי ממש ככה, משהו ככה בלב, לראות מה זה אהבת ישראל. ידוע דבר הרב עובדיה, כל אחד שהיה מגיע אליו, הוא היה בוכה עמו. היה בוכה איתו ביחד. היה אומר, מה כואב לך? אני גם כואב לי. ממש בחינה של אמו אנוכי בצרה. כואב לך, גם לי כואב. זה גדול הדור. זה אחד שאכפת לו מהזולת, ולכן כל ברכה שלו התקייבה. קדוש ברוך הוא היה גוזר משהו, והרב עובדיה מבטל אותו. למה? כל זה בזכות הקדושה, כל זה בזכות ההלכה, כל זה בזכות אהבת ישראל שהייתה לו. הרב עובדיה שהיה צעיר, היה שקדן עצום. היה עני, לא היה לו כסף. כולם מכירים הרבה סיפורים עליו. אבל רצה כבר להתחתן, וברוך השם, סוף סוף הכיר איזה מישהי, ו... הוא בא לרב, הוא אומר לרב, הרב, הכרתי מישהי, והנה אני יוצא איתה, והנה נפגש איתה כמה פעמים, ויש לה מידות טובות, והכל בסדר. רק יש בעיה אחת. אותה אישה אמרה לרב עובדיה, הרב, תראה, אין לי בעיה שתלמד תורה, שתעשה מה שצריך לעשות, רק אני רוצה כל במוצאי שבת ללכת איתך לסינמה, לקולנוע. נראה סרט שעתיים שלוש, נאכל פופקורן ביחד. הרב עובדיה אומר, סינמה, פריצות שמה, לא צנוע, ביטול תורה, מה נעשה? אבל מצד שני, אני רוצה כבר להתחתן. הלך הרב עובדיה לרב שלו, ומספר לרב את כל הסיפור, והרב אומר לו, היא לא בשבילך. אמר לו הרב, אבל אישה טובה, ו... אמר לו, היא לא בשבילך, ככה תגיד לה. עשה לך רב, יסלק מן הספק. הרב עובדיה מגיע, אומר לה, שיהיה לך בהצלחה, לא מתאים, השתבח שמולד, מתקדמים קדימה. מוריי ורבותיי, תקשיבו, הרב עובדיה מתחתן עם מישהי אחרת, והשתבח שמולד, גודל בקדושה, בתארה, עולה במעלות התורה. מוריי ורבותיי, עובר 70 שנה. 70 שנה עוברים. הרב עובדיה יושב לומד תורה בחדר שלו. פתאום בחוץ, דפיקות על הדלת, דפיקות חזק, תנו לי להיכנס, תנו לי להיכנס, אני חייבת להגיד משהו לרב, תנו לי להיכנס. הרב עובדיה היה שקוע בלימוד שלו, אבל הוא אומר, מי זה שם צועק שם? אומר לגבי שלו, מי זה שם צועק שם ככה? הרב, יש איזה מישהי לא דה רוצה, תכניסו אותה. הרב לא מקבל נשים, תכניסו אותה. נכנסת אותה אישה, מסתכלת על הרב, ואומרת לרב, הרב, רוצים לזרוק אותי מהבית, הבעל שלי כבר נפטר לפני הרבה זמן, אין אוכל, אין לי ילדים, אין לי... התחילה ככה לספר לו את כל הבעיות שלה, והרב עובדיה בוכה איתה ביחד, מצטער ומברך אותה ומתפלל עליה. כל כך כאב לו, עד כדי כך שהוא בא לגבי שלו ואמר לו, תקשיב, אתה רואה את האישה הזאת? מהיום עד יום מותי, כל זמן שאני פה, אתה לוקח כסף מהחשבון שלי האישי ומשלם לו את השכירות ונותן לה גם כסף שיהיה לה אוכל לשבת, לחם, בשר, דגים, מה שהיא צריכה מהחשבון שלי. אותה אישה פרצה בבכי, תודה רבה כבוד הרב, השם ישמח אותך, השם ישמור אותך. יוצאת מהחדר, היא באה לגעת בעדית של החדר, מסתובבת לרב, הרב, אני צריכה להגיד לך עוד משהו. היא באה לרב עוד הפעם, אומר לה כן, היא אומרת לו, לא עזוב, לא משנה, עזוב. עוד הפעם הולכת לדלת, חוזרת עליו בחזרה, לא, עזוב הרב, הכל בסדר. מה, תגידי? אומרת לו, הרב, אני אותה אישה שלפני 70 שנה היינו צריכים להתחתן ביחד.
אני אותה אישה שאמרתי לך שאני רוצה איתך כל מוצאי שבת לסינמה, לקולנוע, לראות סרט. יש דבר אחד שאני חייבת להגיד לך, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הרב, אני שיקרתי עליך. אני לא יכולתי להביא ילדים לעולם, ואני לא סיפרתי לך את זה. כמה הקדוש ברוך הוא דואג לך, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אם הרב עובדיה מתחתן איתה, לא הילדים. איפה הרב יצחק יוסף, בעל הילקוט יוסף, איפה הרב דוד יוסף, רבי אברהם, איפה כל הגדולים, איזה שושלת יצאו מהרב עובדיה, זה אי אפשר להבין בשכל, כל אחד גאון עולם, כל אחד גדול דור בפני עצמו. תראו מה זה המעלה של צדיק, איך הקדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. מפה רבותיי נלמד כמה צריך לדבק בצדיקי אמת. מי שיכול, ידליק נר לרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה. ייתן צדקה לעילוי נשמתו, אפילו יקבל עצמו לקרות שתי הלכות כל יום. שתי הלכות כל יום, ייקח ספר הליכות עולם על פרשות השבוע, ייקח חזון עובדיה, האחות של היום יום, יקרא ויגיד זה לזכותו של הרב עובדיה יוסף. ובוודאי כל מי שיקרא לרב עובדיה ויתפלל לקדוש ברוך הוא שבזכות הרב עובדיה ייתן לו ברכה והצלחה, אני בטוח שהרב עובדיה יהיה הראשון שיבוא ויקפוץ לקדוש ברוך הוא ויגיד לו ריבונו של עולם תן לו מה שהוא צריך. בעזרת השם נדבק בצדיקי אמת, ושכל מה שנעשה נשכיל ונצליח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.